אני עושה פה משבצות, הצייר הכי טוב. יש לי פה 8 קופסאות. קופסאות, מספרים מ-1 עד 8, אסור שהזוג ייגע אחד בשני. זאת אומרת, אם שמתי פה 1, אסור לי לשים פה מספר 2. אם שמתי פה 1, אסור 2, לא פה, וגם לא בלחסן, וגם לא בקופסה ליד, גם לא פה אסור לשים 2. מותר לי לשים נגיד 2 פה, ואם שמתי פה 2, אז מותר לי לשים פה 3. אבל אסור שהמספר יהיה לידו וגם לא בלחסון. איך אפשר לשים 8 מספרים שהם לא נוגעים אחד בשני, לא בקופסה ליד ולא בריבוע?